היום אנחנו עם תמי קרן. תמי, מה שלומך? וואו, אהלן, אלון. אהלן אהלן. אז קודם כל אני אציג את עצמי בתוך השרשרת הזו, שהיא שרשרת טבע, שבמהלכה אנחנו פוגשים אנשים שעוסקים בטבע עם שיגעון כזה מהיום שהם נולדו, ואיכשהו מוצאים את עצמם במיזם כזה או מיזם אחר. ואני מאוד נרגש לפגוש אותך, תמי. למעשה הפגישה הראשונה שלנו הייתה אי שם, אני חושב, עבדנו יחד ברשות הטבע והגנים, ואת היית סוג של מנהלת שלי בנחל מערות, נכון? במרכז הדרכה אקולוגי, נכון. זה היה לפני 20 שנה? נכון, נניח, או נכון, זה יותר. התחיל. נכון, ואז היו לנו פגישות אקראיות, אני כצלם טבע מדי פעם, את ביקשת ממני תמונות לטובת נכון. המגזין של רשות הטבע והגנים, ובין לבין אני למדתי להכיר אותך דרך פרויקט מדהים שאת מובילה אותו במשך ה-200 שנים האחרונות פחות או יותר, שזה כל הנושא של הזיקיות. הייתה לנו עד לא מזמן איזו פגישה מדהימה בגבעה הקטנה אצלי מאחורי הבית בקיבוץ יסור. אז את מבחינתי לגמרי אשת הזיקיות של מדינת ישראל, אם לא של העולם כולו, ואנחנו נלמד להכיר את זה דרך ה-555, אבל מעבר לזה אמרתי לך, מה עוד את יכולה לספר על עצמך? ואת כתבת דברים שאני לא הכרתי, כמו זה למשל שאת גרה בקיבוץ החותרים ליד הים, שלך ולאישך דותן היקר, שגם הוא היה מנהל שלי בחייבר כרמל, ששם ביחד רדפנו אחרי נשרים, עיזי בר, כבשי בר ויחמורים כמובן. אז גם היה לנו את ההיכרות הזו הראשונית. את יוצרת מדי יום, את רושמת, תופרת במכונה הרבה מהבגדים, תופרת את הבגדים שלך, שזה מדהים, את עסק בכדרות, ואת גם כותבת פרוזה, ולאחרונה הוצאת ספר מדהים שגם בו נעסוק בהמשך. אני פשוט מנסה להכניס את הכל תוך כדי, עושה טיולי הליכה, נכון, בערים, בארץ ובעולם, מה שאני לא עושה בכלל האמת, ואמרנו כבר, עובדת ברשות הטבע והגנים, מנהלת תוכן מדעי בתחום שמירה על הטבע, ואת אישה הרבה יותר רצינית ממני, אין לי ספק בכלל, כולנו נדע את זה מהר מאוד. לא אקולוגית, משווים, לא משווים. אקולוגית, זואולוגית, חוקרת פעילה בתחום התנהגות בעלי החיים, ובקיצור, התוצר טבע מהלך. תמי קרן, מי את? אמרת כבר הכל נראה לי. טוב, אז אנחנו נסיים, היה לנו מאוד, בבקשה. בואי נתחיל באמת בהצגה אישית, ואחר כך נתגלגל אל תוך השיחה שלנו. אם אז שואלים אותך מי את, מה תגידי קודם, מתוך כל הדבר הזה שהעלינו עכשיו? כן, אז אני תמיד חושבת שאני זואולוגית. זה הדבר הראשון שעולה לי בכל פורום שאני נמצאת בו. מי אני? אני זואולוגית, אני אקולוגית. גם בשנים שלא חקרתי בעלי חיים, הרגשתי שזאת אני. בנוסף לזה, אני אדם שהוא יוצר כל הזמן, דברים גם בעבודה, אבל גם בדברים אחרי הצהריים, כמו שאמרת, עוד ועוד דברים ופרויקטים שיש לי ומיומנויות שאני מפתחת, משהו שאני פשוט חייבת, לא יודעת לשבת כל כך ולהסתכל על טלוויזיה או משהו כזה, אלא פשוט יוצרת. אני חושבת שהמחקר והיצירה הם כנראה באים אצלי מאותו מקום, אבל הם מתבטאים קצת אחרת. המחקר צריך להיות מסודר, מאורגן, אתה יודע לאן אתה הולך ואתה אמור לענות על שאלות. היצירה היא קצת יותר מתפזרת. נראה לי שאולי בבוקר אני מאורגנת, מסודרת, גם בעבודה, גם במחקר. אחרי הצהריים אני מתפרעת. זאת אני. מדהים, ומעניין שהספר שאותו הוצאת לאחרונה, ואנחנו מבינים, אני יודע שאת בתהליך כתיבה של ספר נוסף, שוב נכון. נעסוק בו, הוא בדיוק הביטוי של ההתפזרות, כי בו גם נראה שיש פה מקום מאוד מאוד מסודר על עמק ונהר שיצא ממש, זה הפוך, אוקיי? שיצא, אני קראתי אותו, אני בגמייה ככה צללתי אל תוך הנופים של דרום צרפת, ויש בו כל כך הרבה דברים, האמת שאין בו כמעט זיקיות, אבל נדבר על זה בהמשך, למה הוצאת את זיקיות משם. אז הוא בדיוק הצד השני שעליו את מספרת? אני חושבת שכן, שלמעשה, בגלל שאני אדם שהוא גם כותב במקצוע שלי, אני עורכת תוכן מדעי, אז יש לי את הצורך לבטא דברים, ובבוקר אני כותבת
מדע בצורה שהיא מסודרת, נתונים ועובדות, ובערב פשוט יוצא לי איזשהו טקסט שהוא מתפרץ, אפשר להגיד ניצץ מתוך רגש, קולח, מתפרץ, כותבת בתנועה חופשית, ופשוט מתוך זה נובע לי סיפור, וככה יצא שכתבתי ספר שהוא גם לא בארץ, והוא קשור מאוד גם להליכה בשטח, לשהייה בשטח, גם להיות בטבע, אבל גם ללכת בטבע, כל מה שזה כולל בתוכו את ההיבט הפיזי, את ההיבט של להיות במקום שאתה לא מכיר. והספר, בגלל שהוא התפרץ לי, אם אפשר לקרוא לו ככה, הוא כלל ככל הנראה הרבה מאוד מהדברים שאני לא התכוונתי, כתבתי קצת יותר בפרי סטייל, פחות ארגנתי אותו מראש, ואם היום אני מנסה לסכם לעצמי, הספר הוא די אני. אנשים שמכירים אותי, מכרים, משפחה שקראו אותו, הם מוצאים אותי בו באופן ממש חופשי, בקלות. אז אוקיי, אז עוד נחזור לספר, ונתחיל מה שנקרא מההתחלה, או מהאמצע, או איך שנקרא לזה, כי באמת הספר אני לא מכיר אותך באופן אישי, אבל מבחינתי זה היה לגמרי דמות שאני לא יודע מי, למדתי להכיר אותה דרך הספר עצמו, כלומר, שוב, אנחנו מדברים על פרוזה, מדברים על איזושהי דמות ספרותית שמהלכת לבערים ומחפשת אהבה, וגם מתרחקת מכל מיני התקפי חרדה שאני גם יכול לפגוש אותם בסיטואציות אחרות, אבל די, אז עוד רגע ניגע בספר הזה, בוא נראה אם יש קשר לאיך העסק מתחיל, ואני אשאל ככה באמת, אם דיברנו על אשת הזיקיות מבחינתי, אז איך התחיל הרומן הזה עם זיקיות מבחינתך? פתאום גם אדם, בבוקר הוא מרגיש שהוא זיקית, לא יודע, יצא לי לא טוב, טוב, כן, תמי. האמת שכילדה היו לי הרבה מפגשים עם בעלי חיים, כמו להרבה אנשים. אני גרתי בבית שהייתה לו גינה פרטית, ופגשתי חיות בגינה, ופגשתי פעם אחת זיקית בוגרת, שהייתה שם כמה ימים ונתנה לי להאכיל אותה בחרקים. אני מאוד התרגשתי, וזה נשאר איתי, ככל הנראה, יותר ממפגשים אחרים. בתואר הראשון שעשיתי בביולוגיה בהוראת המדעים, באורנים, הזדמן לי לעבוד עם זיקיות, לגדל אותם, למדוד התנהגות שלהם. והחיה הזאת פשוט עניינה אותי בצורה יוצאת דופן. היא גם נמצאת על צמחים בסביבה תלת-ממדית, עם זנב מתלפף, כמו רגל חמישית. הגוף הגמיש של החלפת הצבע שרואים ממש בעיניים שזה מתרחש, זה שהיא רודפת אחרי טרף ויורה בו לשון. העיניים שמסתכלות לכל הכיוונים. מה שאני אומרת זה דברים שאני חושבת שכל מי שראה זיקית, ראה לפחות חלק מהדברים האלה. זה לדעתי חיה שקשה להוריד ממנה את העיניים, קשה להתנתק ממנה. אני בטוחה, אלון, שאתה, שצילמת זיקיות או פוגש זיקיות, גם התאהבת בהם, צודקת? כאילו לא יכולת להפסיק לצלם? זה לא רק זיקיות, כל כך שונה ממך, אני כמו איזה ילד בחנות ממתקים שמתפזר, מצלם פרפרים, ציפורים, פרחים, הכל עניין אותי, הכל סקרן אותי, וגם היום כצלם אני מצלם כל כך הרבה דברים שיש בהם, אם זה הנופים ואם זה עוד הדברים שהזכרתי, ובאיזשהו מקום אני אומר, וואו, להתמסר לחיה, להתמסר לזיקית, כמו שאת התמסרת, זה בעצם איזושהי, מה שנקרא, צלילה לעומק, ואני שואל, מה עוד אפשר ללמוד על הדבר הזה? הרי היית שם, ועוד רגע ככה בסוגריים, הרבה פעמים תלמידים באים אליי, ואומרים לי, מה, אבל כל פעם באותם מסלולים, אני מורה לשלח, אני מטייל עם תלמידים כבר 22 שנים בארץ, כחלק מהמקצוע שלי, מורה לשלח, לטיולים, והם שואלים אם זה לא משעמם, ואני אומר, למרות שהמסלולים הם אותם מסלולים, אתם משתנים, אתם כל פעם אחרים, והסיפורים משתנים, אז זה תמיד מעניין, זה תמיד אחר, אבל זיקיות בינינו, תמי, בסוף הזיקיות אלה אותן זיקיות, לא? אז בגלל שזו חיה מיוחדת, יש די הרבה אנשים בעולם שחקרו זיקיות. אחד חוקר את הראייה שלה, אחר חוקר את המנגנון נגיד של שליפת הלשון. רובם חוקרים אותם בתנאי מעבדה ושואלים שאלה אחת. אני חוקרת בסביבה הטבעית, בכלל הנטייה שלי להיות בסביבה טבעית בחוץ. ואז כשמסתכלים על זיקיות, כל היום, יממה שלמה וכל העונות השנה, עולות הרבה שאלות,
ובמשך השנים פשוט היו לי הרבה תגליות, ברמה של תגליות של אפקט אהה, שאתה אומר, כמו שההנאה הזאת שאתה פתאום תופס משהו, שהוא איכשהו היה כמעט ופתאום תפסת, כמו כשפותרים תרגיל במתמטיקה או דברים אחרים, זה גורם לתחושה טובה ובסך הכל אושר, וכל פעם היו לי עוד ועוד תגליות כאלה ברמה הזאתי, בגלל שבדקתי היבטים מאוד מאוד מגוונים. למשל ראיתי את זה שהם... הנה, אני משתף כרגע את המסך עצמו, את רואה את המסך, נכון? את הזיקיות כן. תמונות שאת צילמת, ובעצם דרך מה שרואים כאן, אלה תמונות שאת בחרת, אז את יכולה גם למקד את התשובה שלך. אוקיי, אז אני אסביר ספציפית על זה. באיזשהו שלב בדקתי את הצבע של הזיקיות, את שפת הצבע. מאוד עניין אותי כאילו איך הן מדברות ביניהם. מה שמצאנו זה שהזיקיות יש להם משפטים או היגדים על ידי החלפה של דגם צבע. כמו שאתם רואים בתמונות, זה גם צבע אבל גם דגם, נכון? אם זה לבן יש עליו פסים ונקודות כהות, אם זה ירוק יש עליו גם איזה משהו אחר, אז אנחנו קוראים לזה דגם צבע ולא רק צבע. ואני מצאתי בעצם שכשהן משנות צבע הן אומרות משהו אחת לשנייה, ומצאתי יותר מ10 דגמים שונים שחוזרים על עצמם בווריאציות בין הפרטים, כמו שאנחנו כבני אדם לא נראים קופי אחד של השני, אלא טיפה יש לנו וריאציות. אז פה יש דגמי צבע עם וריאציות, אבל בפירוש למעלה מ10, ומצאתי על הרבה מהם מה גם הם אומרים. זאת אומרת, אם אתה מבין מה החיה השנייה, איך היא מגיבה, והאם היא מגיבה לדגם הצבע הזה, אתה לאט לאט מבין בעצם מה אמר הדגם הזה. ומה שאפשר לראות פה בתמונה זה בצד השמאלי, שזה רואים נכון פרט לבן גדול ועוד פרט יותר כהה, בעצם זה ירוק. רואים הלבן הוא זכר, ומצד ימין יש עוד 2 זכרים. כלומר, יש פה בתמונה נקבה אחת שהיא הכי שמאלית, ועוד 3 זכרים. כל אחד מהזכרים הוא בדגם צבע אחר, ולמעשה מה שגיליתי אחרי שהתחלתי לבדוק את שפת הצבע, זה שבהפתעה גדולה גילינו את זה לראשונה בעולם הזיקיות, שבזיקית הים תיכונית, הזיקית שלנו בישראל, יש 3 סוגים של זכרים, שמתבטאים בדגם, בהתנהגות רבייתית אחרת, בטקטיקה אחרת של רבייה. הזכר הירוק העליון זה זכר דומיננטי, הוא שומר על נקבות, הוא נלחם בזכרים אחרים. הזכר הימני השמאלי הלבן הוא זכר נחות, קטן, שהוא בשנתו הראשונה, הוא אף פעם לא נלחם, הוא תמיד מפחד מזכרים ובורח מהם. והזכר הימני התחתון שיש לו הרבה מאוד צהוב, הוא זכר נחות שנשאר נחות ולא הופך בשנים הבאות של חייו, לא הופך להיות דומיננטי. וזה הייתה תגלית יוצאת דופן, תגלית בתוך תגלית. גם שפת הצבע של הזיקיות, פענחנו אותה. למיטב ידיעתי אין עוד מינים שפענחו בצורה כל כך רחבה, הגדירו את כל הדגמים שלהם, והרבה מהם יודעים להגיד מה הם. ובנוסף לזה גילינו שיש להם מה שאנחנו קוראים ריבוי טקטיקות רבייה של זכרים במין אחד. מדהים. את יודעת, אני מסתכל על הדברים, אני רגע אעשה פה את הסטופ שייר, אני מסתכל על הדברים ואומר, כמי שמאוד אוהב לטפל בבעלי חיים, אני מגדל כלבים וחתולים, ואתה יודע בדיוק מה הם אומרים, ואתה רואה כמה אנשים, למשל בא אליי חבר וליטף את הכלב כשהוא נמצא למעלה. עכשיו, הכלב לא יעשה כלום, אבל אני אומר לו, תרד אל גובה הברכיים, לא טוב, כלומר, מן דברים כאילו טריוויאליים, ואתה רואה, אנשים מאוד רחוקים מהדברים הברורים האלה, לא מבינים את הסימנים, אבל את באיזשהו מקום אומרת, כלומר, דילגת את הכלבים והחתולים, את כבר מדברת עם זיקיות באיזשהו מקום, את מצליחה לזהות את התקשורת ביניהם, וזה דבר שהוא ראשוני כאן, אבל לא רק בישראל, נכון? יצאת גם לגלות זיקיות בעולם, ואת גם בדרך... אז אחרי שבדקתי הרבה שנים זיקיות בארץ, גם איך הן מסתובבות בסביבה הטבעית שלהם על גבי צמחים, אולי נדבר על זה אחר כך, זה משהו שאנשים לא יודעים והוא ממש מרתק, והבדלים בין צעירים לבוגרים, ואחר כך הדוקטורט שלי היה על הסיפור הזה של הצבע, דגמי הצבע והתקשורת שלהם, הוספת הזיקיות בצבע. אז אני מאוד רציתי להמשיך ולהרחיב בזה, כמו שאתה מבין, אני אוהבת
דבר שמעניין אותי, אני אוהבת לבדוק אותו קצת יותר לעומק, ומה שעניין אותי זה כאילו, האם בעצם, מה משפיע על הצבע אצל הזיקיות באוכלוסיות השונות, האם זה הסביבה שלהם משפיעה על הדגמי צבע של הזיקיות באופן כללי, אולי זה הגנטיקה, ונסענו לדרום אפריקה, גם לבחון מין אחר וגם לספרד למין שלנו, ובעצם בדקנו, וגילינו שדבר מאוד מעניין, בזיקית הים תיכונית, באוכלוסיות שונות יש שוני קצת בדגם של הצבע של הפרטים, זה קצת כמו אקסנט אחר, זה כמו שהאנגלית הקנדית היא שונה מאנגלית הבריטית, ומאנגלית של ניו זילנד. זו אותה זיקית מובהקת שיש אצלנו, כלומר רק בגוון? כן, בזיקית שלנו שיש בישראל, ובזיקית הזאת שלנו שיש גם בספרד, בהרבה מקומות, אנחנו ראינו שבכל אחת מהאוכלוסיות, והמרחקים בין האוכלוסיות הוא מאות קילומטרים, זאת אומרת, אין ביניהם קשר, בפרטים שדגמתי אין קשר לפרטים שנמצאים מאות קילומטרים משם שדגמתי גם. מה שראינו זה שדגמי הצבע שלהם לא קשורים בכלל לצבע של הסביבה, רמז לכל מי שמאמין שהצבעוניות של הזיקיות היא בעיקרה קודם כל בשביל להיות דומה לסביבה, אז לא, היא קודם כל בשביל תקשורת, ועכשיו אנחנו הראינו שבעצם הדגמי צבע מבחינה אבולוציונית וההשתנות שלהם בין אוכלוסיות שונות, הוא קשור גם לבידוד הגנטי, אבל גם לזה שלזכרים יש 3 טקטיקות רבייה, ולכל אחד מטקטיקת רבייה יש צבעוניות אחרת, שהראיתי אותה עכשיו בעונת החיזור, ונשלח מזה. תמי, כדי לרכז את זה, כי אני יודע שאת מלאה בידע, והזמן הוא כזה שאני ממש רוצה לגעת בעוד כמה דברים, כי זה מחקר שלם, זה עולם שלם שאת עוצרת בתוכך. התמונה הזאת היא, שוב, איך היא מחברת אותנו אל תוך אותו מחקר? התמונה הזאת מצולמת בספרד, זה מצלמה, וידאו, ואני מאחוריה, ואפשר אולי לראות במסך שלה את הזיקית, שאני מצלמת על גבי מין סטנד כזה, עם בצד שמאל של הסטנד יש מין color chart כזה, שבו אפשר לראות את כל הצבעים ולהשוות אחר כך במצלמה עם צבעים באופן כללי, יש על זה זיקית, ואני מצלמת את דגם הצבע שלה, במקרה הזה הזיקית לבד, אני פשוט מצלמת אותה איך היא נראית, מה הצבעוניות שלה כשהיא לבד, בטייק הבא נשים פרט נוסף ונראה האם היא שינתה את הצבע, כלומר האם היא מדברת איתו, ואם כן, מה קורה, איך הוא מגיב, ומתוך זה אנחנו מבינים בעצם מה היא אמרה, או מה היה המסר בתוך הדבר הזה. ואז רק להשלים, אנחנו בדקנו גם במין אפריקאי, בדרום אפריקה, את הדברים האלה, ועכשיו אנחנו נוסעים למדגסקר להמשיך לבדוק את זה עם מין אחר, עוד מין אחר, שלישי, שהוא גם מקבוצה אחרת, מסוג אחר, יהיה מעניין. כן, איך את סובלת, איך את סובלת. אחד מהסיורים שאני לא אשכח אצלי מאחורי הבית, הגבעה הקטנה מבחינתי היא שמורת טבע. גבעה שמטרתה הייתה, שוב, קיבוץ יסור זה הקיבוץ שבו אני גר, והחליטו לבנות בגבעה הקטנה לפני בערך 10 שנים, משהו כזה, ואני יצאתי לאיזשהו מאבק, עוד לפני הטיק טוק והאינסטגרם, מאבק סביבתי, יחד עם קבוצה של חברים, וממש מדלת לדלת ביקשנו שיעצרו, ושלא יבנו במקום הזה, כי צילמתי שם ציפורים ופרפרים ופרחים, והמקום נשמר, וסיפרתי גם על הגירית המדהימה שיש, ועם מצלמת לילה תיעדתי את חיי הלילה של הגיריות שם, סיפור מוכר למי שמכיר אותי, ומדי פעם ראינו זיקיות, ותמיד כשאני רואה איזה זיקית במקום לא מקום, כמו חוצה כביש או משהו, אני אוסף אותה זורק בגבעה הקטנה, אבל תמיד חשבתי לעצמי אם יש באמת זיקיות בגבעה הקטנה, ואולי אני זורק אותם למקום שבכלל זיקיות לא נמצאות שם, אבל לקחתי אותך לסיור, לאחר שגיליתי מספר אבקועים לאורך השביל בגבעה הקטנה, ואמרתי מקווה שבסיור נפגוש עוד כמה אבקועים, לא היה לי נעים, זה הזיקיות שרק בקעו מהביצה והתחילו לטפס בסוף הקיץ על העשבים, ועם העיניים שלך וגם של אישך, גם דותן ביחד, פתאום מצאתם לא רק את הצעירות אלא בוגרות, כאילו מסה כזאת שלא ידעתי, וחיי לילה מרתקים. אז מה היה שם בדיוק שבמיקום של הזיקיות על העצים בתוך הדבר הזה? הצעירים בוקעים מתחת לשיחים, ואחר כך הם יושבים בעיקר על הסבוניים.
והם, אילו הבוגרים יושבים על הצמחים הגדולים, גם כי הסבונים לא מחזיקים את המשקל גוף שלהם, וגם כי זה המקום הטוב להם, זה המקום שבו יש את הבעלי חיים, זה המקום שבו הם יכולים, סליחה, את הטרף, וזה המקום שבו הם יכולים להסתתר. מה שמעניין בזה שמצאנו גם באחד מהמחקרים, זה שזה נראה כאילו זיקית קטנה, זה בוגר קטן, כאילו מה הבעיה, זה נורא ברור, נכון? אז מסתבר שהם בכלל לאורך החיים שלהם שונה, גם בתזונה, גם באיפה שהם מסתובבים, גם במרץ שלהם, אם נקרא לזה ככה, בלשון בני אדם, הזיקית הבוגרת יושבת הרבה זמן ומחכה לטרף, ואז היא קצת זזה, ואז היא יושבת עוד עשרות דקות, ואז היא זזה, ואילו הצעיר, כל דקה וחצי מקסימום הוא בתנועה, הוא לא יכול לשבת הרבה זמן, הוא אוכל דברים אחרים, הוא במקום אחר, אבל התגלית הגדולה שהייתה לי כשבדקתי בין צעירים לבוגרים, הייתה תגלית ברמת אהה. אנחנו גילינו שזיקיות בוגרות, אם יש להם הזדמנות, הן טורפות, קניבליות, טורפות את הצעירות, אמרתי ממש. כן, זאת אומרת, זה הדהים אותי, אמר אני אחכה שאת תגידי את זה, אבל באמת זה הדבר שהכי הדהים אותי, כאילו, המנובלות האלה, אני שומר עליהם, על הצעירות, ככה אומר לילדים בקיבוץ, אני עושה להם סיור לילה עם פנסים וזהירות, וכמה אימא עמלה והטילה את הביצים ועזבה, ופתאום אוכלים אותם, כאילו טורפים אותם, לא ינשופים, אלא הבוגרים עצמם, זה מדהים. אז רגע, אז בואו רגע נעשה סדר, לא נקרא לזה מנובלות, אנחנו הזואולוגים, אלא ברקע רואים תמונות שצילמתי מהגבעה הקטנה של האבקועים האלה. זה יצור נהדר. כן, הכוונה היא שבאמת, כשהוא רק בוקע, הוא כל כך צעיר, הוא בגודל של חגב, וחגב זה אוכל שמאוד מרגש את הזיקית הגדולה, והיא בלי לחשוב הרבה יכולה לראות על זיקית קטנה, ולכן ככל הנראה יש את ההפרדה הזאת המסודרת בין בתי הגידול, אבל תוך 3 חודשים הזיקית הקטנה, הגודל שלה הוא לפחות פי 3 ממה שהיא בקעה, היא כבר גדולה מהגודל של טרף פוטנציאלי של זיקית גדולה, היא כבר לא תטרף, ואז הן כבר נמצאות גם מהם על עצים, ומי שמסתובב בשטח כבר בנובמבר, את הזיקיות הקטנות, הוא רואה על שיחים, יחד עם כאילו כמו באותו מקום שבו נמצאים הבוגרים. נכון, ועוד דבר שהוא ממש לא חשוב, אבל ריתק אותי מאוד, זה שמצאת את הבוגרים, מצאת אותם באזור החיצוני של השיח, לא בתוך השיח, אלא מחוץ לשיח, וגם כאן היה פה איזשהו אלמנט של הישרדות, נכון? אז כן, יש פה משהו מאוד בלילה, מעניין. סליחה? בלילה, כלומר, לא ביום, בלילה. בלילה, כן, בלילה השינה של הזיקיות היא על השיחים והעצים, אבל בקצות הענפים, במקום שאם אתה מאיר עם פנס, אתה בעצם רואה אותה, והסיבה לזה ככל הנראה, היא שהן יכולות להתערף בלילה, כי הן ישנות, והן ישנות חזק. כשאין תאורה, כשיש חשיכה הן ישנות, אם יגיע נחש, הוא יכול לטרוף את הזיקית. יכול להיות שאם היא נמצאת בקצה הענף, הנחש שהוא כבד ממנה, כי הוא ארוך מאוד, הוא פשוט לא יגיע לקצה הענף, הוא מסתובב אולי באזור יותר של הגזע, וככה היא ניצלת ממנו. אבל, מה שראיתי במחקר, באור ראשון, הזיקית מתעוררת, ופשוט נכנסת מהר פנימה אל השיח, ויוצאת רק אחרי 2 שעות. זאת אומרת, היא יודעת שבאור ראשון, הנחשי לילה שפעילים עם הלצים, זה כבר לא הבעיה שלה, אלא העופות, אולי עורבים, אולי בזים מצויים, עדיף לה להיכנס. כלומר, לא משנה מה הטמפרטורה וכמה היא מסוגלת להתמודד איתה, היא נכנסת באור ראשון פנימה ויוצאת רק אחרי 2 שעות. מדהים, התמונות שלך אהבתי מאוד, ממש מרשים. כי האמת, הדיות השחורות, סוג של ציפור עוף דורש שמתכנס ללינת לילה אצלנו בעמק עכו, והן מוצאות להם את המקום על צמרות האקליפטוס. עכשיו זה בדיוק הפוך, את מבינה, שמה הצעירות וחסרות הניסיון והסחיות הם יהיו בטבעת החיצונית, והוותיקות יהיו פנימה בתוך העצים, בעצם במקום הטוב יותר, וכאן זה לגמרי הפוך עם הזיקיות, בגלל האלמנט הזה של נחשים, אז שוב, אתה חושב שאתה יודע, ופתאום אתה מגלה דברים אחרים, אז זה באמת מרתק, הנושא הזה, וזה דברים שאת מגלה בעצם, כלומר, זה לא מתוך הספרות, את יוצרת את הספרות עצמה. אני יוצרת את הספרות, גם פרסמנו את זה, ומאחר שעוברות השנים,
חוקרים בעולם ממשיכים לחקור זיקיות בהיבט של גנטיקה ודברים שאמרתי לך, פיזיולוגיה וכולי, מעטים ממש חוקרים התנהגות, אז כיף לי, מצד אחד אין כל כך הרבה עם מי לחוות דברים ולבדוק של אחרים, ומצד שני זה נחמד מאוד, וכמעט כל דבר זה פעם ראשונה שגילינו. אז מכיוון שלא הספקנו כלום כרגיל, אני כן רוצה שנסגור ולא נצטער, אז ציפור קטנה לחשה לי, או יותר נכון, עכביש קטן לחש לי, שיש לך פטיש גדול מאוד לעכבישים, ועכשיו את הולכת לזנוח את הזיקיות לטובת עכבישים, נכון? למה לזנוח כשאפשר גם וגם? גם וגם. איך זה קורה? טוב, אני בעצם הייתי ילדת עכבישים, והייתי בטוחה שאני אהיה חוקרת עכבישים, והיה לי מפגש עם עכבישים כשהייתי מורה חיילת בבית ספר שדה עין גדי, עם עכבישי מלכודת, הייתי בטוחה שאני אחקור עכבישי מלכודת, אבל כמו שסיפרתי, הזיקיות שבו אותי, ואני איתם בהרפתקה כבר די הרבה שנים. בכל מקרה, לפני שנתיים בערך החלטתי שאם אני לא אתחיל לחקור עכבישים, אז אני באמת לא אהיה חוקרת עכבישים, דבר שאני כנראה חייבת לעצמי. והתחלנו לבדוק, דותן ואני, שנינו חוקרים עצמאיים, משתפים פעולה עם חוקרים באוניברסיטאות. התחלנו לחקור עכבישי מלכודת בכרמל, קרוב לבית. כרגע מצאנו שני מינים, לפחות אחד מהם בטח לא מוגדר למדע, אולי שניהם לא מוגדרים, עוד בודקים את זה, יהיה להם אפיון גנטי ומורפולוגי. אנחנו בודקים איפה הם בכרמל, בודקים את המחילות, מה המאפיין שלהם, מה הסידור שלהם, מסמנים את המחילות, לומדים את הארכיטקטורה שלהם, מתי יש צירים, מתי אין פעילות, מתי פעילות גדולה. אני רגע, אני תוך כדי מסתכל. אתה מסתכל, יש שקופית אחת של העכבישים, אני נכון, אוכל להסביר עליה. נכון, בדיוק. נכון. מה הנה היא שאפשר פה. לראות מצד ימין זה מחילה של עכבישה, שהיא סגורה, היא עשתה מחילה עמוקה בתוך הקרקע או בתוך סלע בכרמל, היא סגרה אותה עם כמו פקק או דלת שהיא עשתה בעצמה מהחומר המקומי, מהקרקע המקומית, ובתמונה במרכז, האמצעית אפשר לראות שפותחים רגע לרגע כדי להסתכל עליה, זאת הנקבה, או נקבה אחרת, אבל דומה, ובתמונה משמאל זה משנה שעברה, בעונה הזאת פחות או יותר, יש כבר צעירים בפנים, הם עומדים בפתח, אבל הם בפנים, כשאתה פותח אתה רואה את הפתח, ובערך במרץ הם נפוצים, ובונים, חלקם בונים כן קרוב לאמא, לא כן, סליחה, מחילה, קרוב לאמא. וזה הולך להיות, זה עכביש בעצם הוא מין שלא, הוא כרגע לא מוכר למדע, נכון? יש המון מינים שהם לא מוכרים למדע. יש המון מינים של חסרי חוליות שהם לא מוכרים למדע, גם בעכבישים. העכביש הזה עוד לא בדקנו סופית גנטית כדי להגיד לך אם הוא מוכר. יש מין אחד של עכביש מלכודת שמוכר בישראל, שהמקור שלו הוא מהגליל. רוב הסיכויים שהמין הזה הוא אחר, והוא לא וואו. מוכר למדע, ויש עוד אחד שכבר מצאנו גם כן, עכביש מלכודת נוסף, שגם נמצא בכרמל. תגידי, אם אני מבקש שתקראי את העכביש הזה על שמי, כמה אני צריך לשלם לך, או אין סיכוי? אלונית, ציציס, מה אכפת לך? בואו נחכה כמה זמן ונראה מה התהליך, ואז אני אחזור אליך. אוקיי, לא, כי אפשר לקרוא לו תמי משהו, נכון, עכביש תמי, זה מגניב, כן, נכון? כן. נכון? אני אה, מסתכלת על התמונות האלה של העכבישים, ואותי זה פשוט מרגש, זה ממש, מעניין, ממש. זה כמו ספר מתח, אנחנו לא יודעים עליהם כמעט כלום, וכל פעם שאנחנו יוצאים לשטח ומסתכלים ומודדים, שכחנו להגיד איך מודדים בעצם התנהגות, אז אנחנו ואיך נעזוב מודדים את זה, כי דברים, אנחנו נעזוב את כן? זה, כי אין לנו את הזמן, אמרנו ספר מתח, בואי נסיים ככה דקה, נגנוב איזה דקה, ובאמת, אם אנחנו מדברים על הספר, ועכשיו אנחנו רואים כמה הספר הזה, איזשהו רומן, איזושהי פרוזה של מישהי שמתרחקת מהבלגן של העיר ומניהול כנסים אל השקט של הערים, לחפש לה אולי גם את השקט, גם את האהבה, ובעיקר להתרחק מכל התקפי החרדה. אז איך אנחנו מחברים עכבישים זיקיות ולהתקפי חרדה? לא יודעת אם אפשר לחבר את זה ככה, אבל אולי נחבר בצורה אחרת. זה המילה שאפשר להגיד אולי שהיא רומנטיקה, זה קשור בקשר בין אנשים, וגם רומנטיקה זה מבטא אנשים שרואים את העולם דרך רגש, דמיון ותשוקה ליופי, לא רק טבע. אז אני כנראה רומנטיקאית, אוהבת טבע,
ומתוך זה אני עושה את הדברים, גם הספר יצא מתוך הדבר הזה. תמי, היה לי לעונג, לזכות, מקווה שעמדתי בציפיות. אני שוב, לא יצא לי לדבר עם אישה כל כך חכמה בהקשר הזה של עולם הטבע. לרוב אני תופס את עצמי כמי שמבין, אבל זה, אני מדבר עם אנשים שפחות מבינים, אז אני בסדר עם עצמי. אבל אני באמת מרגיש שהייתה לי פה זכות ושיעור טבע ברמה הכי טובה שאני יכלתי לקבל. אז תודה באמת על ההיכרות והזכות, וכאן תודה, אנחנו... אלון, היה תענוג. תודה, תודה רבה.